שלו. ותגיד לי מתי מתחילים. עכשיו. יאללה, לחיים. שלא יגידי, איך אתה אמרו את זה? מרוץ למיניות, יאללה, נפל. צריך להציג את עצמנו עכשיו, תציג את עצמך. אני שמוליק צרפתי. אני שמוליק צרפתי. מה שמוליק צרפתי? איך אני את שמוליק צרפתי גם? אמיתי, אני שמוליק צרפתי. הוא המחוברק. הוא האלטר אגו שלי, המכוער. לא, אני רוצה להזכיר לך שאני הייתי הרבה לפניך פה. בכל מקרה, אנחנו באים לא בשביל המיליון. זה שיהיה חד משמעי ברור, לא בשביל המיליון, ובשביל זה אני חושב ששמוליק הכל ייתן לתרומה, לשמוליק. כן, שמוליק ייתן לשמוליק, לא כשאמרנו. חוץ מזה, אתה לא אמרת שאנחנו לא שנעשו את מיליון הפעם? עשינו כבר את המיליון, מה אנחנו... אחרי מיליון, אנחנו צריכים כולו לפתור את המשבר בגיל 40-50-60 שלנו. זה לא אומר. 60 זה השלישי. טוב, שיהיה לנו לחיים ובהצלחה, ו... יאללה, הכל על ה... וויסקי שלה. זה וודקה. באמת זה מגיע. טוב, בסדר.